הסיפור שאותו נספר נולד במשרדו של הפרופסור שלי, עמנואל אטקס, שהנחה אותי בכתיבת עבודת הסמינר על ישיבת וולוז'ין. ישיבת וולוז'ין נוסדה ב-1802 על ידי רב חיים, תלמידו הקרוב של הגאון מווילנה, בכוונה לשקם את ירידת לימוד התורה בזמנו. רב חיים מוולוז'ין הציג מושג חדש, תורה לשמה, לימוד לשם הלימוד, והתמרון האינטלקטואלי הזה קסם לתלמידים רבים מרקעים שונים. באופן זה נהנתה הישיבה מאופי אקלקטי החל בהנהגתה הרוחנית וקלה בתלמידיה, והצליחה ליצור השפעה רוחנית מגוונת מאוד. גוף לימודי זה, שבו למדו כמה ממנהיגי העתיד המפורסמים ביותר, היה מיוחד באינדיבידואליזם שלו ובגישתו הייחודית למסורת, גישה שבאמצעותה צללו שבילים מסועפים לדורות העתיד. כשישבתי אצל הפרופסור שלי, הוא סיפר על סרט שבו צפה לפני זמן רב, המזוודה האבודה. שם נולדה ההשראה לסיפורנו. כעת, בוודאי תשאלו לקשר שבין ישיבת וולוז'ין לבין המזוודה. ובכן, הקשר הזה, שעשוי במבט ראשון להראות מקרי בלבד, מייצג לאמיתו של דבר את תמצית הרעיון שהצגה וולוז'ין בעבור העם היהודי. עליכם יהיה לשפוט. Elia, what did you pack in there? מה אתה הרסת? אליה עם התיק שלו, כן. מקווה שהכל יגיע. אוקיי, הנה התיק של אליה הולך. זהו. נו, אז איפה כל המזוודות, חבר'ה? אליה, כבר קיבלת את המזוודה? כמובן, חוץ משל אליה. מה, באמת? המזוודה של אליה לא הגיעה? עכשיו נחכה עד הסוף. אוי. אז מה יהיה אליה? טוב, מקסימום אליה לא יהיה לך מה ללבוש. אליה, מה היה במזוודה שלך שאיבדת? נעליים, חולצה, מכנסיים. אתה עצוב בגלל מה שעבד לך. אבל תחשוב רגע, את כל החפצים האלה אפשר להחליף בלי בעיה. אתה מבין? זהו אובדן חומרי בלבד. עכשיו, אתה הרי מגיע לגיל מצוות, וזהו שלב המציין את המעבר מילדות לבגרות על פי ההלכה היהודית. הייתי רוצה בהקשר לכך לשתף אותך במשמעות אחרת לרעיון המזוודה. נסה לדמיין את עם ישראל בנידודיו בגלות. תמיד אפשר היה לראות יהודים נושאים את מטענם, נודדים ממקום למקום, מחפשים מקום משכן ארעי ומחכים לזמן שבו יוכלו להתיישב בביתם הקבוע בארץ ישראל. כבר מזמן שיצאו היהודים ממצרים, הם נשאו את מטענם על גבם. בני חורי, לאט לאט אליה. לאט. יהודים נשאו עמם בנידודיהם את רכושם. סידור, תפילין, זוג פמותים, גביע קידוש, מזכרות מאהוביהם. מטען אשר סימל את מטענם הרוחני, זיכרון אהוביהם, ילדותם, התרשמויותיהם מן המקומות שבהם גרו, טקסיהם ומנהגיהם הישנים והחדשים, שאת חלקם סיגלו לעצמם באותם מקומות שהם קראו להם בית. את המטען הזה הם שמרו בכל כוחם, כדי שיוכלו להעביר את מורשתם לילדיהם, והגדת לבנך, כך שיום אחד יספרו הם לילדיהם את סיפורם של הוריהם. כדי להגן על המורשת היקרה הזאת, אולצו אבותינו לעתים לטמון את מטענם באדמה. בדרך זו, יהודי העיירה אושוויינצ'ים
מקום הולדתו של אבי האופה שלך, שלמה אריה, המקום שלאחר מכן נודע כשדה הקטל הגדול ביותר בתולדותיה של האנושות, קברו את ספרי התורה שלהם, ממש לפני שהנאצים פלשו לכפר. בחזותם מראש את הטבח הגדול, הצליחו לשמור לדורות הבאים את מה שהיה יקר ביותר לליבם, תשמישי הקדושה. באופן דומה, מורשתם של יהודי גטו ורשה נשמרה על ידי ההיסטוריון עמנואל רינגלבלום וקבוצתו, שבפירוט רב רשמו את קורותיהם בגטו. מן הזמן שראו כי חומות הגטו סוגרות עליהם, החלו לתעד באופן מעמיק את חיי היום-יום. הם כתבו על בתי הספר שיסדו, על התיאטרון ועל פעילויות תרבותיות אחרות שקיימו למרות התנאים הקשים. בבוא העת, כאשר הבינו שגורלם נחתם למוות, גנזו את יומניהם בתיבות מתכת ובכדי חלב שאותם קברו. לאחר המלחמה חשפו הניצולים את סיפורם היקר והחשוב של אותם אמיצים שלא מתו לשווא, שכן סיפורם זכה לחיות לנצח. בדרך זו יסופר הסיפור לכל הדורות שיבואו. אם אנו חפצים לחיות ולהוריש חיים לצאצאינו, אם אנו מאמינים כי עלינו לסלול את הדרך לעתיד, עלינו ראשית לכל לא לשכוח. עמך סגדנו, תארנו. כמה קיוויתי שימצאו את המזוודה שלי. אף פעם אי אפשר לדעת. הלו. אוי ינון, אוי תסתכל על עצמך. הציציות שלך lang wie der Gules. Du gehst schon essen. אוי, כל פעם חוטף לי את הטלפון. הלו? מצאנו מזוודה. אנחנו חושבים שהיא שייכת לאחיך. איך היא נראית? ובכן, זו מזוודה מאוד ישנה. אם תגיד, אני נותנת את השמות שלמה ומשה. אנו מאמינים שהיא של אחיך. כן, זה באמת השמות של סבב. תוכלו לשלוח לנו אותה? נשלח. תודה, להתראות. יש! מצאו את המזוודה שלי, את החולצות שלי, את המכנסיים שלי, הבוקסר שלי! יש! אני אקבל את הבגדים שלי! מה, זה לא יודע, זה נשמע קצת מוזר, כאילו הם אמרו שזה מזוודה קצת ישנה. אבל תראה, כתוב על זה שלמה ומשה, אז מאוד הגיוני שזה ככה. שלום. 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 מה זה? כמו מה זה נראה לך? כמו מזוודה, לא? כן, אבל היא מזוודה קצת ישנה ומוזרה. טוב, אני חייב ללכת עכשיו. יש לי הרבה שליחויות לעשות מהילן ולט. נו, לא תיתנו לי טיפ? בימינו מקבלים טיפ על סתם טובה. וזו איננה סתם מזוודה, היא אנטיקה. היא אלטע זאכה אמיתי. אני ראו טיפ שמן במיוחד, וגם בגלל שאני אבוא לבוכר. טוב, בסדר. בבקשה. תודה רבה לך. עכשיו עליי להמשיך בדרכי ולהעיר אנשים עם אלטע זאכה נוספים. אליה, קיבלנו את המזוודה. וואו, יש, המזוודה שלי הגיעה, המכנסי בוקסר שלי הגיעו. זה השמות שאני קרוי עליהם, על סבים שלי, שלמה ומשה. אז תפתח אותה. מה זה? זה הגדקס שלי? או אולי אוצר? כן, אוצר. ומה זה? תיק חום. וואו, זה תיק המוהל של סבא משה. הנה המספריים שלו. והנה הקופסה עם הסכין. וואו, ומה זה? זה מכתב מסבא אהרון לדוד איתן. תפתח. נקרא אותו. איתן שלום. דבר מופלא קרה לנו. בשעה לפנות בוקר נולד מוישי שלנו. רציתי כל כך לספר לאחינו ארי את הבשורה, אך התאפקתי שלא להעירו.
בבוקר מוקדם הלכתי אליו, ועוד לפני שפתחתי את פי, אומר לי אריה, מזל טוב. מזל טוב ללידת בנך בשעה לפנות בוקר. הייתי המום. שאלתי אותו, איך ידעת? ואריה סיפר, בלילה חלמתי על אבא, בחלום ראיתי אותו נושא תיק המועל שלו ובא לקראתי. נפעמתי לראותו ושאלתי אותו, מה אתה עושה פה? הוא ענה, חזרתי לעוד ברית אחת. לאחיך אהרון נולד הרגע בן. התעוררתי והסתכלתי בשעון, השעה הייתה 3. וואו, יש פה גם תמונה שלו. זה סבא משה. כן. אבי סבך משה, שעל שמו נקראת, נולד במרוקו ב-1915. כשהיה בן 5, עלתה משפחתו לארץ ישראל והתיישבה בעיר העתיקה. סבא משה למד בישיבה ונעשה לרב הראשי של בת ים ב-1946. הוא נישא לרחל אזולאי ונולדו להם 5 ילדים. סבא היה אחד מהם. ומה זה? הנה ספר בגרמנית. זה ספר כתובות של היהודים בברלין בין המלחמות. כן? איזה כתובות יש פה? יש פה את הכתובת של איינשטיין. ואתה יודע, ופה של גרשום שולם, חוקר הקבלה. ופה של לאו בק, הרב מברלין. ופה של, תסתכל. ברונר סלו, קאזר וילשטרסר. זה אופי שלמה. כן, זה אופי שלמה, זה הסבא שלי. וואו, הנה התמונה שלו. כן, זה הסבא שלי, זה אופי שלי. אף פעם לא הכרתי אותו. שלמה אריה היה נודע כשלמה לייב או סלו לייב. הוא נולד בשנת 1898 באושוויצ'ים שבפולין, העיר שהגרמנים שינו את שמה לאושוויץ. בראשית מלחמת העולם הראשונה ברח לברלין, שם נכנס לעולם העסקים והצליח. הוא נישא לחנה גרוס ונולדו להם 3 בנים, אשר אחד מהם הוא אופה. ב-1936, עם עליית הנאצים, הוא ברח לאנטוורפן, בלגיה. ומה זה? אלבום ישן. כן. אוי, תראה סבא אהרון. הנה אופה. כן, כן. סבא נולד בעיר העתיקה וגדל בבת ים, שם מונה אביו לרב ראשי. בבגרותו חזר לירושלים ללמוד במכללה למורים מכון ליפשיץ. שם פגש את אשת חלומותיו, סבתא. סבתא הייתה אישה יפה מאוד ויוצאת דופן, אשר סללה בעצמה את דרכה בחיים. היא גדלה בסביבה חרדית, ממנה פרצה כדי לשקוד על לימודיה ולהיפתח לעולם. למרות שמרדה בתפיסה החרדית שלאורה חונכה, המשיכה לדבוק באורח חיים דתי, ובעבודתה כמורה תרמה רבות לעיצוב הדרך הדתית לאומית. היא הצטיינה בעבודת התנדבות שלה, שם בלטו כישרונותיה, ונכונותה לסייע לנשים הפכה אותה למקובלת ואהובה בקרב כל אלה שהכירו אותה. אופה ואומה הכירו בברלין, עיר מולדתם. שניהם היגרו עם משפחותיהם לאנטוורפן וברחו יחד עם משפחותיהם מהנאצים. ב-10 במאי 1940, היום שבו פלשו הנאצים לבלגיה, יחד עם פליטים רבים עשו את דרכם לצרפת, אחר כך לפורטוגל, ומשם ב-1941 הפליגו לארץ המקלט אמריקה. המסע הזה, שהיה כרוך במאמצים רבים לאומה, היה למעשה תחילתו של סיפור האהבה לחיים של אופה ואומה. אומה התבגרה
ונעשתה לעלמה צעירה ומקסימה עם אופי אינדיבידואליסטי. היא הייתה אישה אינטליגנטית וכנה, שעמדה על דעתה אפילו כשזאת נגדה את הדעה הכללית. היא הייתה חלוצה בעולם העסקים והייתה לה קריירה מוצלחת בענף היהלומים, ענף השמור בלעדית לגברים. אומה הייתה מזהה את המצוקה והצער של האחר, במיוחד של אחיותיה הנשים, והזדהותה הרגשית עם העני וחסר הכל ליוותה במעשי הצדקה והחסד הרבים שעשתה. Nicht du kein Besseres auf der Welt wie a jüdische Mame. Oi, baby, bitte, wenn sie fehlt, wie schön in richtig ist in uns, wenn die Mame so du. Wie treurig finster Welt, wenn Gott nennt sie in Gan Eden zu. אליה, עכשיו הגעת לגיל מצוות, ואתה נכנס לעולם המבוגרים. עכשיו הגיע הזמן שאתה בעצמך תארוז את המזוודה שלך. ובמזוודה שלך אתה תישא את המטען שאנחנו ההורים שלך העברנו לך, שקיבלנו אנו מההורים שלנו ומן הדורות שעברו. במזוודה אתה גם תישא את הדברים היקרים לך, את הניסיונות שלך, את הזיכרונות שלך, את כל מה שאתה חיווית. עכשיו, אז בוא אנחנו נשים את הדברים שמצאנו פה. יש לך איזה יש לי בדיוק כאן תיק שלי. בוא נתחיל. קודם כל צריך את תיק המוהל. עכשיו כאן צריך את ספר הכתובות גם. כן. בוא תשים את התמונות. תמונות שלי. כן. פה המטפחת והמכתבים. פחד. ומכתב. כן. פחד של סבא משה ומכתב. כן. עכשיו מה זה משהו דברים משלי. קודם כל צריך את הדיסק עם התמונות. Kinderjorn, süße Kinderjorn, ewig bleibt ihr wach in mein Sikorn. Wenn ich tracht von eurer Zeit, wird mir also auf Bang und Leid. Oi, wie schnell bin ich schon alt geworden. Steht mir noch das Stiebel vor die Augen. Wo ich bin geboren, aufgezeugen. Euch mein Wiegel seh ich dort, steht noch auf demselben Ort, wie a Cholle mir das Salz verflogen. Euch mein Wiegel seh ich dort, steht noch auf demselben Ort, wie a Cholle mir das Salz verflogen. Und mein Mame ach, ich pfleg sie lieben, Hotsch sie hat in Heider mich getrieben. Jeder Kniep ist von ihr Hand mir noch so gut bekannt, Hotsch kein Zeichen ist mir nicht verblieben. Kinderjorn, junge, schöne Blume, zurück zu mir wird ihr schon mehr nicht kommen. Von der Stub nicht doch ein Fleck, Fegele ist euch aber, oi wie schnell bin ich schon alt geworden. Von der Stub nicht doch ein Fleck, Fegele ist euch aber, oi wie schnell
schnell bin ich schon alt geworden. עכשיו נראה לי נצטרך לקחת את הקסדת רכיבה. נכון, נכון, אל תשכח אותו. כן. עכשיו אתה צריך את הכדורגל שהשחקנים חתמו לי. כן, אל תשכח. נו, אז תשים את זה כבר. אוקיי, יופי, יופי. ושכחת עוד משהו. הצעיף של בית"ר ירושלים. תיקח. עכשיו הכל בפנים. טוב, נראה לי שיש לי את כל מה שאני צריך למסע שלי. אז להתראות אמא, אני הולך. רגע, אליה. יש עוד מקום נוסף שאנחנו צריכים לבקר. בוא איתי, בוא אליה. אליה, עליך להיפרד מסביך, שאת שמם אתה נושא בשמך. סביך שבשמם אתה נקרא, הם זהותך. אל תשכח את זה. Bam bam, pina nai dam, pina nai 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 nai. אתה, לאחר שהרסת את המזוודה שלך, אתה יכול להתחיל את המסע שלך. בלכתך בדרך, בני, אתה תספר את סיפורך לכל אלה שתפגוש במסעך הארוך בחיים, ויום יבוא ותספר אותו לילדיך, והגדת לבנך. סיפורך יהיה זה ששמעת מהוריך יחד עם סיפורך שלך, מסע החיים שלך. הסיפור הזה יהיה היפה מכל הסיפורים, כיוון שהוא יהיה שייך לך, ויסופר על ידך, בדרכך שלך.